אני חלמתי חלום. בחלום עשו לי הלוויה ענקית. היו הרבה אנשים. היו חיילים. ירו מטחי כבוד. אף אחד לא צחק. כולם בכו. אף אחד לא אמר, מסכן רחמים, היה לבד כל החיים שלו. אך כל הזמן אמרו, איזה בן אדם גדול, איזה בן אדם גדול רחמים. תראה, אני אתן לך את כל הכסף שלי. רק בבקשה ממך. תוציא אותי אדם גדול. לא כמו כלב. והתקדש שם הרבה.